חברת ויקטורי היא בעצם רשת קמעונאות מזון יחסית קטנה, אבל גדלה. יש לה היום מכירות של כמיליארד שקל, עם נתח שוק של 1.7% בערך. נכון להיום יש לה כבר 32 חנויות. החברה נשלטת על ידי משפחת רביד, וגם מנוהלת על ידי אייל רביד. ויקטורי היא רשת שמנוהלת באופן יחסית שמרני, היא נמצאת גם בתוך ערים ולא רק מחוץ לערים, ובשנים האחרונות היא צמחה בצורה משמעותית.